מספר המתחסנים, כפי שציינתי, ולאור האפשרות של לכו להתחסן, זה חשוב לכל אחד ואחת מכם, וזה חשוב לכולם. היום אנחנו מרחיבים את האפשרות לקבלת חיסון דחף, החיסון השלישי, לכלל האוכלוסייה, ובתנאי שחלפו 5 חודשים מאז המנה השנייה. החל מהיום, החיסון השלישי פתוח לכולם. חיסונים לגבי אנשים שהתחסנו במנת הבוסטר, ובעצם יקלו עליהם לעומת אנשים שלא התחסנו. מבססים את מה שאנחנו אומרים על עבודה מאוד מקיפה, שנעשתה בשילוב, בעיקר של מכון חיסון השלישית, מביאה אותנו להגנה כמו שהייתה אחרי מנת החיסון השנייה, כשהיא הייתה טרייה. זאת אומרת, יש עלייה פי 10 במוגנות של האנשים אחרי מנת החיסון השלישית. שלא כל כך מגיעים להתחסן בבוסטר, מה אפשר להגיד להם לגבי היעילות?